במצבים בהם עמוד השדרה מאבד את היציבות שלו, כגון טראומות קשות עם שברים ופריקות, גידולים או זיהומים, אנחנו צריכים להשתמש בברגים כדי לאחוז את עמוד השדרה. אולם, כשברגים מוכנסים על ידי בני אדם מנתחים, ללא טכנולוגיות מתקדמות, בין 10% ל-40% מהם לא נמצאים במקום. ברגים שלא נמצאים במקום גורמים לנזקים, כמו למשל שיתוק או פגיעה באיברים. הנתונים האלה גרמו לי באופן אישי לחפש טכנולוגיות מתקדמות שישפרו את הדיוק שלי בהכנסת ברגים. בסוף שנת 2015 התוודעתי לסטארט-אפ ישראלי בשם מזו רובוטיקה, שפיתחה רובוט קטן המתיישב על עמוד השדרה ומשפר את דיוק הכנסת הברגים עד 1 מילימטר מהתכנון המוקדם. לפני מספר חודשים החברה הוציאה רובוט חדש לשוק, ואנחנו גאים מאוד להיות המרכז הרביעי בעולם בו הותקנה מערכת כזאת, מערכת מדויקת יותר, חזקה יותר, עמידה יותר, שמאפשרת לנו כיום לבצע פרוצדורות שונות ומשונות, כגון מציאת גידולים קטנים, טיפול בשברים בדרך האור בלי לפתוח את שדה הניתוח, הכנסת ברגים באזורים בהם האנטומיה כל כך קטנה שהיינו מפחדים להכניס בברגים בעבר, ואני גאה להוביל צוות מנתחים אשר לוקח חלק פעיל בהטמעת טכנולוגיות מתקדמות בניתוחי עמוד שדרה מורכבים המבוצעים בילדים קטנים עד אנשים קשישים עם בעיות עמוד שדרה מורכבות.